כמה דברים. הדבר הראשון כותב בתגובות שרוצו את חבר שלי, שיכתוב לי את השם שלו ואני אוסיף אותו חברים. טוב, ככה אני ארד בברוקהייבן. כזאתי מתוקה, נכון? עכשיו בעצם הבגדים זה מכאן, זה העיניים זה כאילו שנייה שהביניים זה שיער, מביאים אותו מפה, יורדים קצת, לא, והשיער שנייה, והשיער זה והפרצוף זה גוון אור זה זהו, זה מה שיש עליי. טוב, וזה בעצם נעשה אותנו